האם כדאי? מתחשק לכם לחדש את מראה... אתם יודעים כמה גאונים יש בישראל? כמה ג'יניוסים? וכל ג'יניוס עם כל הפונקציות, גם בעברית? וגם לקסיקון לועזי, מילון מקצועי, עברי, אנגלי, עברי, חגי ישראל, שיחון שימושי בארבע שפות? 140,000 ג'יניוסים. ג'יניוס, היומן האלקטרוני שפותח במיוחד למשתמש הישראלי. עופר, ברח לי הראש, נעלם לי ספר טלפונים, יומן פגישות. אני זוכר שקבענו כאן בטרקלין המהודר במלון דניאל בהרצליה, אבל על מה רצינו? אתה רצית להכיר לי משהו שיעזור לשכמותי. אל תילחץ, ג'יניוס, יש לנו כאן ג'יניוס, יומן אלקטרוני שהוא גם מילון וגם משמש לך לכל הפונקציות האחרות. ג'יניוס מבית טופ טכנולוגיות, שאם אתה יודע, זו החברה הראשונה שהביאה לישראל את היומן האלקטרוני. והנה הוא כאן לפנינו, הג'יניוס, כבר נפעיל אותו ונראה לכם את כל הפונקציות שבהן הוא פועל. קודם כל, יש לנו 4 אפשרויות חיפוש, ואת זה כבר נדגים על הפונקציה של הטלפון. הגענו לטלפון, אני רואה אותך, אני לא זוכר איך קוראים לך, אני יודע שאתה עובד בערוץ הקניות. כן. אז מה אני רושם? אני רושם קניות. אני רושם את המילה קניות, כאן, קניות, לוחץ, מוצא את כל מי שעובד בערוץ הקניות, שים לב, הפלא ופלא, ירון פאר עם מספר הטלפון. זוהי הפונקציה של הטלפון, רק אחת מ4 אפשרויות חיפוש שונות שיש בג'יניוס הזה. וזה לא קשור, אפשרויות החיפוש לא קשורות לדליית אינפורמציה רק מהטלפונים. כללי. כללי לגמרי. אוקיי, אנחנו הולכים הלאה לפונקציה למשל של הוצאות. כדי שנזכור את כל ההוצאות שלנו, למשל יש לנו הוצאות של קניות. אנחנו רואים מה יש לנו בקניות, חולצה, מכנס ג'ינס שקנינו ועלה 260 שקלים, חגורה ליוסי וכו' וכו'. אתה פזרן. כן, בהחלט. יומן פגישות שמראה לנו את כל הפגישות של היום. למשל, בין 8 ל-11 בבוקר יש לנו פגישה, אנחנו רוצים לראות מהי הפגישה, אז הנה, בין 8 ל-9 אנחנו בטופ טכנולוגיות. בין 9 ל-11 יש הדרכה לתוכנה. זה יומן הפגישות שלנו. הפונקציה הבאה שלנו היא לוח השנה. לוח שנה שכולל את חגי ומועדי ישראל, וגם מדגיש את התאריך של היום. שעון עולמי. שעון עולמי מראה לנו מה השעה עכשיו בתל אביב, אבל אם אתה רוצה לראות מה השעה בניו יורק, בסך הכל אתה לוחץ אלט ושעון עולמי. הנה השעה בניו יורק, ויש לנו את השעות של 146 ערים בכל העולם, ירון. זה השעון העולמי. אנחנו הולכים לפונקציה הבאה שלנו, היא מחשבון. מחשבון רגיל, והפונקציה הגדולה מכולן היא המילונים. לחצתי על מילונים, שים לב, אני רואה את המילה אינטראקטיבי, ויש לי הסבר מפורט של המילה הזו, כלומר, לקסיקון, שמסביר לי את כל המילים הקשות, שאותן אני לא יודע למעשה. המילון הזה הוא גם מילון מקצועי, עם עברי אנגלי עברי מקצועי, שכולל מונחים בכלכלה, מונחים טכניים, במחשבים, מונחים טכניים שאנחנו לא מכירים. פשוט יוצא מן הכלל הג'יניוס הזה, והוא בא לנו במחיר נהדר. איזה מחיר ירון? רבותיי, אתם מסתכלים, כמו שאני, אתם מסתכלים ורואים כאן גאון אמיתי, ויש כבר 140,000 כאלה בשוק, גם לכם יכול וצריך להיות, אז תסתכלו טוב. המחיר של 849 שקלים, אבל ב-11 תשלומים, איזה יופי. 11 תשלומים של רק 59 שקלים. תסתכלו עכשיו, 11 תשלומים של 59 שקלים, והמכשיר אצלכם, וזה גאון אמיתי שיעזור לכם, גם לי, לארגן ולסדר את החיים כמו שצריך, ויש בו גם מילון, גם לקסיקון, והמילון הוא אפילו מילון עברי אנגלי עברי טכני. 11 תשלומים קטנים, והמכשיר אצלכם. עכשיו תגיד לי, מה זה משחק הילדים היפה הזה שאני רואה כאן? מה לו ולגאון? זה משחק דידקטי לילדים מגיל 3 ומעלה, שבא כבונוס. והמשחק הזה פועל עם כרטיסיות בעברית, מלמד את הילדים שלנו כיצד לפעול, כיצד לחבר דברים. הוא גם מדבר, אתה שומע? הוא גם מדבר המשחק הזה. שוויו 400 שקלים, בונוס נפלא שיש לג'יניוס הזה. זה המשחק, זה הג'יניוס, גבירותיי ורבותיי, אתם מוכשים את זה כאן בערוץ הקניות במחיר פשוט מדהים. 649 שקלים, 649 שקלים, בונוס בשווי 400 שקלים, חילקנו לכם את זה ל11 תשלומים של 59 שקלים. חבר'ה, ג'יניוס נפלא, וזה כדאי. תרשו בבקשה לעופר ברקן ולי ללכת. איך אתם שומעים את המוזיקה בבית? יש לכם בטח מערכת גדולה ורצינית, אבל תמיד אמרתם לעצמכם שאולי מערכת נוספת, קטנה יותר, תעשה את העבודה בדיוק באותה צורה, אם זה בחדר השינה. זה כדאי, זה משתלם, צעיר, דינמי, האזנה הרבה. ובמרכז החיזוי של השירות המתחרון. עכשיו בערוץ הקניות במבצע 1,680 שקלים. למה לכם להזיע? למה לכם לרוץ? היום אפשר בנחת, מהכורסה בבית, עם מיזוג וטלפון ביד, לשבת ולקנות בערוץ הקניות.
בנות שלום. הם גדולים. כאן את מספר הפקס שלנו, וכל זה על מנת שאתם תוכלו לספר לנו כל מה שאתם רוצים לגבי מוצרים שרכשתם, שאתם מבסוטים מהם, שאתם אוהבים אותם. אתם רוצים